תיעוד כזה לא רואים בכל יום. צעיר שנמלט מהמשטרה במהירות של יותר מ-170 קילומטרים לשעה, חוצה רמזורים אדומים, ואפילו, תאמינו או לא, מזמין ארוחה תוך כדי. עכשיו האוכל שלי מוכן בסנדוויץ' בר. מה הסיכוי תמיד להיות הרייטי הרעים? ובלי לשים לב, מתעד הכל במצלמת הקסדה שלו. לפני זה הוא תפנוע כבד ולוחיות זיהוי, תיקחו את זה לכיוון הכי רחוק, גם חוליה של מתנשאים שכרגע נמצאת פה בתוך העיר. האירוע הזה קורה לפני כ-10 ימים. תושבי שכונת י' באשדוד מדווחים על אופנוע בלי לוחיות רישוי שנמצא מתחת לבית שלהם ומריש כבר דקות ארוכות. שוטרי התחנה ממרחב לכיש יוצאים מיד למקום. הצעיר שלב גמליאלי בן 19 מאשדוד מקבל החלטה לברוח. מה אני עושה עם השוטר הרוח? הוא מגביר מהירות ברחובות העיר כדי להשאיר את השוטרים מאחור, ולא שוכח תוך כדי לצלצל לחבר. רגע, אני במרדף, אני במשך דקות ארוכות גמליאלי טס ברחובות המרכזיים באשדוד ומצליח להטל בכלי הרכב המשטרתיים שמנסים לחסום אותו. הוא חוצה עוד ועוד צמתים באור אדום ומסכן את הנהגים המופתעים בשליח הסנדוויץ'ים הצעיר המשתולל על הכביש. למרות הלחץ והאדרנלין, שלב גמליאלי ממשיך לצלצל לחברים תוך כדי המרדף וגם עונה לטלפון. את בת הזוג שלו, שבטח לא תהיה מרוצה מההסתבכות המתקרבת, הוא מסנן. גמליאלי חוצה עוד צומת באור אדום, ואז לא ברור איך מתעורר אצלו הרעב. כשארבע ניידות שועטות אחריו ברחובות העיר, הוא רק חושב על ארוחת הערב שמחכה לו. שוטרי תחנת אשדוד ממרחב לכיש לא התרשמו מחלוקת הקשב המעניינת של שלב גמליאלי. ניידת משטרה חוסמת אותו באחד הצמתים המרכזיים בעיר. הוא מתנגש בה בעוצמה, וכאן מסתיים המרדף. גמליאלי נפצע קל, ואת ארוחת הערב אכל דווקא בבית החולים אסותא בעיר מוקף שוטרים. סיכן חיי אדם, סיכן את עצמו, סיכן את השוטרים, סיכן את משתמשי הדרך. זה לא הייתה בדיחה, הוא חושב שככה לא יתפסו אותו. והוא גם אומר, אם לא הייתי מתנגש בנט, אני הייתי ממשיך לנסוע ולא הייתי עוצר. בחקירה הסביר שרק מצהל ולכן נמלט, אתמול הוגש נגדו כתב אישום חמור.